מחר יתקיים במכללה למנהל בראשון לציון כנס ושמו גן נעול. ההרצאות שבכנס הזה ידונו בגישה עיצובית ששמה עיצוב מכליל. הגישה הזאת צוברת בשנים האחרונות תנופה בעולם. בוקר טוב לכרמלה יעקבי וולק. בוקר טוב. את ראש החוג לעיצוב פנים במסלול האקדמי המכללה למנהל, אז באמת אולי קודם תסבירי לנו מה זה עיצוב מכליל. עיצוב מכליל מדבר על הכוח של עיצוב לשנות את החיים של אנשים דרך הגישה שאומרת שאם אנחנו הולכים למקרים הקיצוניים, אנחנו מכלילים בעצם את כל הרצף. אם אני מעצבת משהו שמתאים לאנשים שיש להם מגבלויות מסוימות, אני בטוח ובטוח אותה הרבה יותר טוב לכל האנשים האחרים. זה העניין של עיצוב מכליל. הוא מכליל את כל השונות, את כל הגיוון, את כל המגבלויות שלצערנו יש. זה נשמע מאוד יפה בתיאוריה, אבל איך באמת מיישמים את זה במציאות? אנחנו מדברים למשל על גנים ציבוריים, גני משחקים לילדים מוגבלים. איך אפשר להביא לכך שאותו הגן ישמש גם לילדים מוגבלים וגם לילדים, בוא נאמר, בריאים? אוקיי. תראה, צריך לחשוב מחדש את כל הגישה לעניין הזה של ההכללה של כל הסוגים שונים של אוכלוסיות. יש כמה דוגמאות שאני יכולה לתת לך. למשל, יש גנים שמשום מה קוראים להם גנים משולבים, שילד בכיסא גלגלים יכול להגיע, להיכנס לגן, יש נגישות לגן, אבל כשזה מתחיל להיות על המשטח גומי, הוא נעצר לפני המשטח, כי הוא לא יכול לגלגל את הכיסא גלגלים של המשטח הגומי. אז בעניין הזה אנחנו רוצים להמציא חומרים חדשים ומתקנים חדשים שיתאימו לכולם. עכשיו, אם חושבים טוב טוב על אוכלוסיות מהסוג הזה, וחושבים איך אפשר לעשות על ידי מתקנים העצמה של החושים שלהם, של כל החושים, של העצמה הזאת תעבוד מאוד מאוד טוב עם כל הילדים, ועם כל המערכות שקיימות. כלומר, העצמה הזאת של חושים יכולה להיות כזאת שילד שיש לו הפרעות קשב, פתאום המערכת צלילים המאוד מיוחדת שמתקן השמיע ירגיע אותו ויתן לו תחושה שהוא הרבה יותר מרוכז. אנחנו יכולים להמשיך ולחשוב על ילדים אחרים שפתאום העניין הזה של לקחת את החושים של ראייה, שמיעה, למקומות שגנים היום לא לוקחים אותם. היום גנים חושים רק על העניין הפיזי, תקפוץ, תעלה, תתנדנד וכולי. כל הגישה צריכה להשתנות דרך העניין הזה של עיצוב. כן, אבל אני רוצה בכל זאת לנסות להבין את זה ברמת השטח, אולי לפרטים עצמם, למשל בגן משחקים לילדים. הכוונה היא בעצם חיבור בין מתקנים שיכולים להתאים למוגבלים ומתקנים שיכולים להתאים לכולם, או מלכתחילה אותו מתקן יכול לשרת גם את המוגבל יותר, בוא נאמר כך, וגם את המוגבל פחות. בדיוק. הרעיון הוא שאותו מתקן ישרת את כולם. ברגע שאנחנו נצטרך לחשוב איך הוא משרת את כולם, הוא יהיה מתקן הרבה יותר מוצלח משהו היה רגע לפני כן. כי למשל, אני אתן לך דוגמה מה קורה. יצא דוח מבקר המדינה לפני שבוע על גני משחקים. כן, ושם יש ביקורת. ביקורת איומה, כי מה שקורה, שעזוב כאילו מוגבלים, מדובר על כל האוכלוסיות. ילדים, הגנים האלה הם מהווים פלטפורמה מסוכנת לילדים. יש את הקפיצים האלה שהראש של ילד יכול להיכנס לשם. זאת אומרת לא רק שהם לא מתאימים, אלא הם גם אפילו מסוכנים. בדיוק, לכן אני אומרת, בואו, צריך לחשוב בכלל מחדש את כל העניין הזה של מתקנים. רק ב-2014 נכנסת, בכלל לא היה תקן, מה שאומר הדוח. הדוח אומר, אין תקן למה זה מתקן בגן משחקים. עכשיו כבר יש תקנים, והתקנים האלה נכנסים תוקף ב-2014. עכשיו, דרך התקנים האלה צריך לתכנן ולעצב מחדש את כל המתקנים בגנים האלה. כי אם לא נעצב אותם דרך אותם אחרי, אנחנו נפול אותם המורות כל הזמן. כן. תשמעי, יש לי דוח של מבקר המדינה, אבל באמת זה כנראה לוקח זמן אולי יותר ממה שצריך היה לקחת. אולי יש מישהו שחושב שזה משחק ילדים. זה לא חשוב מספיק. תשמע, כשמסתכלים על הדוח הזה ורואים כמה ילדים נפצעים בגנים, זה ממש לא משחק ילדים. וכשאתה מסתכל על הדוח הזה, מבין ש-11 גנים נבנו מתחת זה מה שהם מצאו, ברור שיותר, מתחת לקו מתח גבוה,
זה ממש לא מצחיק אחר כך הסרטן שילדים מקבלים. הדברים האלה הם מאוד מאוד לא מצחיקים ולא משחקים במובן הזה, אלא הם צריכים להיות מאוד מאוד רציניים ולקחת, ואחד הדברים שהדוח הזה מאוד מאוד מגדיר, זה לא מספיק שאתה מקים את הגן. השאלה היא, באחריות מי התחזוק הזה של הגן ושל המתקנים, והוא אומר חד משמעית, הוא אומר למפעל הפיס ולרשות המקומית, הוא אומר, אם אתם לא תיקחו את ההחזקה של הגנים האלה בצורה נכונה, אני ממליץ למפעל הפיס לא להעביר לכם את הכסף. אתם צריכים להתחייב. טוב, אנחנו מקווים כמובן שהעניין הזה ייאכף. אני מבין שחצי שנה אחרי החתימה הזו של שרת המשפטים, זה בעצם כבר יחייב את הרשויות המקומיות. נכון, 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 זה יחייב את הרשויות. אבל תראה, אתה יודע, יש הבדל בין הקמה לבין תחזוקה. וחוץ מזה, תראה, יש משהו שבעניין הזה של, בעניין של המוגבלים, שיש איזו גישה שהיא אומרת, בואו ניתן להם גישה למקום, והמתקנים יהיו בסדר, אבל יש משהו שנקרא הנגשת שירות, והנגשת שירות אומרת שגם הטקסטים לאנשים שלא רואים טוב צריכים להיות כתובים בצורה מסוימת, כן. השילוט צריך לראות, ודברים, זה הרבה יותר מורכב, יש מעט מאוד אנשים ברמה של ההון האנושי שלנו, יש מעט אנשים שבאמת יכולים לעשות את זה כמו שצריך, ולכן גם צריך לפתח הון אנושי בעניין הזה. כן, ציינו קודם לכן למשל את הדוגמה של מכונת הכתיבה, שהצורה שהיא מעוצבת נולדה בעצם כדי לעזור למי שהייתה עיוורת למשל. נכון. וזו דוגמה מאוד מעניינת. השאלה היא באמת איך עושים את זה בצורה כזו, וכאן אני מגיע אולי לסטיגמה בחברה, איך עושים את זה בצורה כזו, שהיא תיראה כבאמת מוצר או משחק שבאמת מתאים לכולם, ואין עליו את הסטיגמה של זה משחק לילדים מוגבלים. בדיוק, זה באמת האתגר, אתה עלית מאוד חזק על האתגר כאן. אנחנו לא רוצים שיהיה כתוב, מותג כמשחק לילדים שהם מוגבלים, אנחנו רוצים, ולכן עיצוב מכליל, זה האמצעי לעשות את הדברים האלה. כלומר, אם... בוא נחשוב שנייה על, על רעיון של פרוטזה, נגיד, כן? Mm-hmm. פרוטזה זה, בעיקרון זה מוגבלות, נכון? זה המוגבלות. בהחלט. זה מה שאנחנו אבל, יודעים, כן. זה מה שאנחנו יודעים, אבל היום, בעיצוב לפרוטזות, גם מסתכלים על זה כמו איזה תכשיט מדהים ששמתי על הרגל, וכבר זה מביא את זה ברמה האסתטית למקומות אחרים, וגם יש היום לפרוטזות אפשרויות ברמה של רובוטיקה וחיישנים, שמתפקוד יותר טוב מהרגל הרגילה. אוקיי? והם יראו מאוד דומה לרגל הרגילה. אז העולם שלנו משתנה, דרך מהפכות מידע, דרך מהפכות רובוטיקה, דרך מהפכות מהסוג הזה, אנחנו יכולים להגיע, וגם מהפכות אסתטיות של עיצוב שמדבר על התאמה אישית. אנחנו יכולים להגיע למקומות שלא הגענו אליהם רגע לפני, וש... זה לא נראה כמו מוגבלות, זה נראה כמו עמדה, כמו טעם, כמו אפשרויות, עולם שלם של אפשרויות. כן, אז יכול להיות שבאמת האינטרס, או בוא נאמר הצורך, לקדם את העניין הזה של עיצוב מכליל, הוא באמת תלוי ביכולת אולי לשכנע את האדם הבריא במרכאות, שגם העיצוב הזה יועיל גם לו בעצם. בדיוק, זה הרעיון. לא רק שהוא יועיל גם לו, אלא שהוא יפתח... אצלו, אצל הילדים שלו, יכולות שלא ידענו שקיימים בהם רגע לפני. בגלל שאתה מעצב לקיצוניות, זה מוציא ממך את הדברים המודחקים. עכשיו, יש גם דברים אחרים, כמו למשל שילוט, שיאפשר עיוורים להתמצא במרחב. נכון, אז אנחנו מדברים מצד אחד על עיוורים, מצד אחד אנחנו גם מדברים, סליחה, אני גם קצת עיוורת עכשיו, שאני מסתכלת מרחוק, כי אני בת 50. אז אני קצת עיוורת, פתאום נהיית... וזה מדגיש את הרצף של המוגבלות. בדיוק, זה מדגיש, הוא אומר, יכול להיות שאתה מוגבל היום, אבל מתי שהוא תהיה מוגבל. אז כולנו על הרצף הזה נמצאים איפשהו, ואנחנו יכולים ללכת לא חזור על הרצף הזה בקלילות. ילד שנשברה לו הרגל רגע, מה קורה שהוא מגיע לגמרי חסים. אוקיי, עכשיו אני רוצה לחזור לעבודת תכלס. אתם במכללה למנהל, בחוג לעיצוב פנים. כן. איך זה עובד, איך זה, זאת אומרת, האם יש הכשרה מיוחדת באמת בעיצוב כן. מכליל? זה נמצא כן. כחלק כן. אינטגרלי מהלימודים שם? כן, תראה, כיוון שעיצוב פנים מדבר על הממשק האנושי, ועל הקרבה, ברזולוציה מאוד קרובה לאנשים ולאירועים, אנחנו לוקחנו את זה כמשימה, את העניין הזה, וגם יש לנו קורסים שקשורים בנושא,
וגם למשל בשבוע שעבר הזמנו מומחית עולמית ממכון שנקרא הלן המלין, שנמצא ב-Royal College of Art בלונדון, שבאה ועשתה סדנה לאנשי מקצוע, סדנה שאנחנו הזמנו אנשי מקצוע אליה, סגל שלנו ואנשי מקצוע שישבו בצוותים רב-תחומיים, והם חשבו מחדש שאלות שעלו מתוך אנשים שבאו עם המוגבלויות שלהם והיו חלק מהצוותים. אנשים אלה העלו שאלות, כמו למשל בחור שיש לו, הוא קטוע רגליים ממפי בצלחנים, וכל מה שהוא רוצה זה להכניס את הרגל שלו לפליפ-פלאפ, לנעל אלת. כן. הסנדלי אלת, סליחה. כן. זה לא מחזיק את הרגל. אז איך פותרים את הבעיה הזאת של החזקת הרגל עם סנדלי אלת? וכרגע שאתה פותר את הבעיה הזאת, אתה עושה סנדל אלת כמו שלא נראה בכלל. אוקיי, ועכשיו אנחנו מגיעים... ועכשיו אנחנו מגיעים אולי באמת לעניין האחרון, וזה הכסף. זאת אומרת, אם דיברת מקודם על פרוטזות מאוד משוכללות או חכמות, או איך לקרוא לזה, עם עיצובים יותר אטרקטיביים, ואם על גני משחקים לילדים, כל זה עולה כסף אולי הרבה יותר ממה שמיועד רק לבריאים. נכון, אבל אתה יודע, עכשיו אנחנו בריאים ומחר אנחנו כבר לא. ואני חושבת שיש כאן עולם עסקי שלם שיכול להתפתח מהעניין הזה. אני מאמינה בשילוב הזה בין האחריות החברתית לעולם העסקי. העולם העסקי צריך להתעניין בקטע הזה. צריך להיות תמריצים לעולם העסקי לפתח את המהלכים האלה. והתמריצים האלה מאוד מאוד חשובים, כי אני חושבת שכולם הרוויחו מזה בסוף. זה רווח של תעסוקה, ורווח של פיתוח, ורווח של שוק. אז מחר, בכל אופן, כנס אצלכם במכללה למינהל בראשון לציון, בעניין הזה של עיצוב מכליל, עיצוב שנועד לתת מענה לכל הרצף של המוגבלויות. מאוד מעניין. אני רוצה להודות לך, כרמלה יעקבי וולק, ראש החוג לעיצוב פנים במסלול האקדמי המכללה למינהל. תודה. תודה רבה לך.